שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השלישי ליוני לעשירי ביוני 2017. אז ככה, אם אתם צופים בסרטון הזה ממש היום, בשלישי ביוני, אז היום בערב ריח במאזניים יהיה בצמידות ליופיטר לצדק, וזה זמן שבו אנחנו יכולים לחגוג את החיים, לחגוג עם אנשים שאנחנו אוהבים בחברה טובה, עם יין טוב, עם אוכל טוב, פשוט ליהנות מעצם היותנו נמצאים במערכות יחסים שאנחנו יכולים לקבל בהם סיפוק, ובכלל לרצות את העובדה שאנחנו חיים בתוך גוף חומרי. אז היום בערב יכול להיות ממש מצוין. מחר, הרביעי ביוני, כבר נהיה הרבה יותר רגיש. הירח יעמוד במרובה לפלוטו, שזה זמן שבו אנחנו צריכים להיזהר, לא להיסחף לתוך דרמות רגשיות, לא לעשות הרים ועכברים, להישאר בפרופורציות, להישאר קצת מנותקים מהרגש, קצת יותר אובייקטיביים. מה גם שמרס, כוכב היוזמה, הכוכב שאחראי על הצ'קרות התחתונות שלנו, הכוכב של המלחמה וההגנה, והכוכב שאחראי על כל הדברים הזכריים בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, נכנס לסרטן. כשמרס נמצא במזל סרטן, הוא לא מרגיש שם כל כך טוב. מרס הוא רגשי בעצמו, ומזל סרטן גם הוא רגשי, ולכן הרגשנות פה והיצריות והמלודרמה יכולים לעלות ולהציף. הרבה פעמים קורה שהרגשות שלנו יכולים לשלוט בנו, ולא רק זה, יש הרבה פעמים התבטאות אינפנטילית של הצרכים והרגשות. אנחנו מאוד צריכים לשים לב בזמן הזה שבעצם יארך עד ה-20 ביולי שמרס יעבור לאריה, לשים לב לא להיות אינפנטילים רגשית. סטייל, אני רוצה את זה עכשיו ואני לא מוכן לחכות, אבל למה זה לא יכול להיות כפי שאני רציתי, אבל אני מאוד רציתי וכדומה. מה גם שכל העולם היוזמה שלנו, העשייה שלנו, יכול לסבול מרגישות יתר ושלא לומר ביישנות. זה יכול קצת למנוע מאיתנו את היכולת להתקדם אל עבר הלא מוכר ולעבוד טוב בסביבה זרה ומאתגרת. מרס בסרטן פועל הכי טוב בסביבה מוכרת, ביתית, אינטימית, סביבה שבה אנחנו לא צריכים להוכיח את עצמנו, סביבה שבה אנחנו מרגישים שייכים. אז דווקא בסביבות הביתיות והאינטימיות יכולה להיות התקדמות גדולה בזמן הזה. צריך גם להיזהר שלא תהיה אסרטיביות יתר, כי שם אנחנו יכולים להיות חצופים, שלא לומר בוטים ואפילו אגרסיביים. אז בכל העולם הפנימי, האינטימי, המשפחתי, זה שאנחנו מרגישים בו בנוח, אנחנו צריכים להיזהר ולהיות רגישים ונחמדים יותר, ואילו בעולם החיצון, להיות פחות רגשיים, להיות יותר אובייקטיביים, ולא לתת לרגשות להניע אותנו במקום הזה, דווקא להקשיב, אבל לפעול עם המוח. לפעול עם המוח ולשים דברים בפרופורציה. בפרופורציה, וזה עוד פעם, השפעה שממשיכה איתנו עד ה-20 ביולי. בחמישי ליוני הירח יעמוד מול ונוס ואורנוס. זה זמן שבו אנחנו צריכים להיות רכים וקשובים מיוחד במערכות יחסים ובכל מה שקשור להכנסה ולכסף, ולהיות סבלניים עם עצמנו ועם אחרים בנושאים האלה. זה גם זמן שאנחנו יכולים באמת לנסות לשנות ולתקן דברים בנושאים האלה של הכנסה ומערכות יחסים, מבלי בעצם שהתקרה תיפול לנו על הראש. להיות קצת דיפלומטיים ולהשתדל לא לזרוק את התינוק יחד עם המים, אלא פשוט לעשות את השינויים הנדרשים בתחום הזה מבלי לאבד אותו whatsoever. בשישי ליוני הכל הופך להיות הרבה יותר חושני, שלא לומר אפילו סקסי, עם הכניסה של ונוס למזל שור, אחד המזלות שבו בהם היא שלטת. ונוס מרגישה נהדר בשור. היא באה לחגוג פה את החיים, היא באה ליהנות מעצם העובדה שהיא חיה, בעצם העובדה שהיא חיה בגוף ושהיא חיה בעולם חומרי שבו יש לה חמישה חושים שהיא יכולה לענג ולרצות. וונוס בשור מדברת יותר מהכל על הגברת הסיפוק שלנו בחיים. הגברת הערך העצמי שלנו. והגברת יכולת הסיפוק שלנו באופן עצמאי. אז כן, מערכות יחסים לא פר סי, לא כנושא, אלא כל מה שממלא את חמשת החושים שלנו בזמן הזה שבעצם ונוס תהיה בשור עד הרביעי ביולי, יכול להפוך להיות הרבה יותר נעים, הרבה יותר ממלא, הרבה יותר עמוק,
אנחנו יכולים להגיע לשיאים חדשים של סיפוק בחיים שלנו בכל מה שקשור להכנסה, לנכסים שלנו, להיותנו בתוך גוף ולספק את חמשת החושים שלנו, שכמובן זה העיניים, האוזניים, הטעם והחישה. ומה מה פספסתי? הריח כמובן. אז פשוט זה זמן שבו אנחנו יכולים להתחבר אל הטבע יותר חזק, להתחבר אל הגוף יותר חזק וליהנות. זה הזמן לעצור בעצם ולהריח את הפרחים, זה הזמן להודות, זה הזמן להתארסל ולקבל את שקרון החושים כתוצאה מהטוב שמעניק הטבע. וזה לא סתם שהיא נכנסת לשור בדיוק כאשר אנחנו עוברים ככה את השלב האחרון לפני סי הקיץ, השלב שבו השיבולים הבשילו ונקצרו, הזמן שבו כל טוב הארץ בעצם מוגש לנו על פני אותו קרן שפע. אז זה הזמן שאותה אלת אהבה, אלת הרמוניה ויופי בעצם נפרסת על מרבד הפרחים שלה בדשא, אומרת הנה אני, בואו תעשו איתי אהבה יקומית, תהנו מעצם זה שאתם חיים. אז זה ממשיך איתנו, זו השפעה מאוד חיובית שממשיכה איתנו עד 4 ביולי, עד 4 ביולי, ובעצם אנחנו יכולים באמת להגיע לרמות של סיפוק גבוהות יותר מהחיים בזמן הזה, גם דרך אגב לבד, בלי אנשים אחרים. כלומר, יש פה איזשהו אלמנט של ללמוד לספק את עצמנו לבד בצורה טובה מבעבר. ללמוד להשיג את מה שאנחנו צריכים בצורה טובה מבעבר, ולהבין שאנחנו לא צריכים אף אחד אחר בשביל זה. באמת. זה המסר של ונוס בשור. מרקורי, כוכב הקוגניציה, המחשבות, התקשורת, נכנס גם הוא למזל שבו הוא שלט, תאומים בשביעי ביוני, יום לאחר ונוס, וזה מביא איתו מהירות מחשבתית, וזה מביא איתו את התחושה הזאת שאנחנו סגורים על עצמנו, שהכל מדויק, שהמחשבות שלנו מאורגנות, שאנחנו יודעים בדיוק לאן אנחנו רוצים ללכת, אבל גם קצב הרבה יותר מהיר, קצב שיכול לשנות את הכיוון שאליו הוא הולך בצורה מהירה, מכאן לכאן. כלומר, הכל פועל בעצם על גירוי אינטלקטואלי. אנחנו מבינים דברים יותר מהר, אנחנו פולטים מידע יותר מהר, אנחנו קולטים מידע יותר מהר, זמן מצוין ללימודים, לכתיבה, לחתימה על חוזים. אבל זה גם זמן שבו ברגע שמשהו משעמם אותנו ואנחנו משתעממים מהר בזמן, עוברים לנושא אחר. אנחנו צריכים פה הרבה גיוון. ולכן יכולה להיות פה גם עניין של קצת שטיחות. אבל אנחנו מכירים הרבה יותר טוב את הסביבה שלנו, את האנשים שמסביבנו ואת הדרך שלנו לעשות איתה, עם הסביבה הזאת ועם האנשים האלה, אינטראקציה חיובית בזמן הזה. וזו ההשפעה שתמשיך בעצם עד ה-21 ביוני. אבל אותו מרקורי גם בעצם בונה זווית מרובעת עם נפטון, וגם זווית משולשת עם צדק, שתגיע לסיעה ב-14 לחודש. ומה זה אומר? זה אומר שכן, אנחנו קולטים הרבה מידע חדש, אנחנו לומדים הרבה דברים, הרבה דברים יכולים להיחשף, אבל המרובע הזה לנפטון יכול לומר שיש פה גם איזשהו מימד אשלייתי. ולא רק מימד אשלייתי, מימד של סתימת פיות, או אפילו של עוול בכל מה שקשור למידע שמופץ. ושקר, במקרה הכי גרוע, שקר, שקרים שמתגלים, ודברים שאנחנו יכולים להיות פתאים לגביהם ולהאמין בהם. אנחנו צריכים להישאר מאוד ריאליסטים בזמן הזה, כי גם המשולש ליופיטר עושה אותנו מאוד אופטימיים, אמנם מרחיב אופקים ומעניק הרבה חוכמה, ופותח לנו דלתות בתובנות שלנו, אבל הוא גם יכול ליצור התרחבות יתר למידה, כתוצאה מאופטימיות יתר, כתוצאה מזה שאנחנו שוגים באיזושהי מחשבה שלא רואה את המציאות כפי שהיא, שאינה פועלת בהתאם לנסיבות כפי שהן, ופועלת בהתאם לאיזשהו חזון אוטופי שלא באמת מתקיים במציאות. ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים וריאליסטים בזמן הזה, עם הניווט שלנו, המילים שלנו, המחשבות שלנו והדברים שאנחנו מאמינים בהם. בין השביעי לתשיעי לחודש יש לנו בילדאפ אנרגטי, יש לנו בנייה אנרגטית. בתשיעי לחודש יש לנו ירח מלא ב-18 מעלות קשת שיזרח בשמיים. הירח הזה יהיה בצמוד לשבתאי מול סרס ומובע לנפטון. מה זה אומר? זה אומר קודם כל שאנחנו מאוד רוצים להיות חופשיים בזמן הזה, אנחנו מאוד רוצים להיות אופטימיים, אנחנו מאוד רוצים שהכל יהיה טוב, אבל יש משהו
בסביבה שלנו ובמציאות שלנו שמאוד מפריע לנו ולחזון האוטופי הזה להתקיים. והוא יכול להיות מאוד צורם סביב ה-9 ביוני, ואנחנו יכולים להיות מאוד ביקורתיים ומאוד רגישים בנושאים האלה, במיוחד בנושאים שקשורים לעבודה, לקריירה, לציפיות שיש לנו מעצמנו ומאחרים, חרדות, שיפוט, ביקורת, כל הנושאים האלה מוגברים, ואנחנו צריכים באמת לקחת דברים בפרופורציות, ולהבין שאנחנו מאוד רגישים בזמן הזה, גם אנשים סביבנו מאוד רגישים בזמן הזה, לא להיות שופטים גדולים מדי, וכן, כן להישאר באופטימיות, כן להישאר בזרימה החיובית של יופיטר, של קשת, ובעצם אחת השאלות העמוקות ביותר שעולה עם כזה ירח, זה האם אנחנו פועלים בהתאם למה שאנחנו מאמינים בו. האם תפיסת העולם שלנו אכן מדריכה את צעדינו? האם מצפוננו הוא מצפננו? ושימו לב לכמה המילים האלה דומות. האם מצפוננו הוא מצפננו? בעשירי ליוני הירח יהיה בגדי, יעמוד מול מרס, זמן לשים לב לא להיכנס לאימותים, במיוחד עם גורמי סמכות, בוסים, הורים, כל הנושא של הורים וילדים, בכלל מתחיל לתפוס תאוצה, יש לנו מולות בין שבתאי לבין השמש שמתחילה בעשירי לחודש, אבל תהיה מדויקת ב-15. כל הנושא של הורים וילדים עולה על הפרק, צריך להיות יותר אדיבים, יותר אמפתיים, פחות שופטים, אבל גם לשים את הגבולות במקומות הנכונים כמובן. בואו נגיד שבשבוע הקרוב האספקט בשמיים שהכי הייתי רוצה שנתרכז בו הוא דווקא החושניות היפהפייה הזאת של ונוס שנכנסת למזל שור, ומרקורי שנכנס גם לתאומים. ונוס שנכנס למזל שור הפעם עושה את זה באופן חזק מהרגיל, בגלל שהיא עושה את זה גם בזוויות מאוד יפות לדרקונים, במשולש לראש דרקון, זה מעניק לה עוצמה. ובואו נתרכז בלחגוג קצת החיים שלנו, מגיע לנו, בואו נתקדם דרך ההוקרת תודה הזאת קדימה, דרך ההודיה הזאת, דרך ההנאה הזאת, דרך שמחת הלב הזאת קדימה, ונבין שכל מה שאנחנו צריכים כדי שנהיה מסופקים כבר בעצם כאן לידינו. אז תודה שהקשבתם, וכמובן לייעוצים ולשאלות ולקורסים, יש קורס שנפתח ב-12 ביוני למתחילים, דאסטורגיה התפתחותית, כמובן שמוזמנים לפנות אליי, ותודה רבה על ההקשבה, כאן בועז פיילר. Later.